בוקר טוב. בוקר טוב. מה קורה? מעולה, מה שלומך? מצוין. היה בסנדוויצ'ים של הבוקר, כן. אני טעמתי. כן. היה טבעוני. כן. אני רק טעמתי, אבל בואי, נו. והיה טעים? מרגישים שזה טבעוני. לא, איזה מרגישים שזה טבעוני? חכה לראות את מה שאנחנו מכינים היום. לא תרגיש בהבדל, תאמין לי. יאללה, חכה. מוכנה? מוכנה. יאללה, בוא נתחיל. 3, 2, 1. צ'או, אני נדיה אליס, אני אוכלת, מבשלת וחיה טבעוני. גדלתי באיטליה, טעמתי, חקרתי והתנסיתי, והבנתי שאפשר להפוך כל מנה לטבעונית, טעימה ובריאה. אני פה כדי להראות לכם איך עושים את זה בלי להתפשר. הכירו את הגרסה הטבעונית שלי. צ'או, בונג'ורנו. מה אנחנו מכינים היום? היום אנחנו הולכים להכין מספר מתכונים מדהימים, על הדרך הם גם טבעונים, מה זה אומר? על הדרך הם פשוט טובים, מזינים, מאוזנים, בריאים, בעיקר בעיקר טעימים, וכן, הם גם טבעונים וללא מוצרים מן החי, ובעצם יש רק יתרונות. אז אנחנו נתחיל היום ממתכון שהוא באמת פשוט, מסוג המתכונים שאיתם אתם יכולים להרשים כל אורח, בטח ובטח אם הם מגיעים בהפתעה, כי זה לוקח מספר דקות ספורות להכין אותו, והוא טעים ויפה ובריא, ובאמת מתכון יוצא מן הכלל. הדבר הראשון שאני ממליצה לכם שתמיד יהיה לכם בבית, זה כל מיני שימורים, בעיקר של קטניות, אבל גם של ירקות, כדי שתוכלו להרבב ובאמת לייצר מנה שהיא מזינה ומאוזנת. תפוחי אדמה קלופים ושווית לימה. אז אנחנו נתחיל בלסנן את השווית לימה. כמובן מדובר בשווית שהיא כבר בושלה והושרתה והיא מוכנה לגמרי לאכילה. כמו כל הירקות האלה בקופסאות שימורים שהן כבר מוכנות, הכל בושל בדיוק במידה הנכונה. אז אנחנו ניקח את תפוחי האדמה, אנחנו נחתוך אותם לחצי. חשוב לי לציין שכמובן אפשר להשתמש גם בתפוחי אדמה טריים, אבל זה לוקח הרבה זמן וצריך לקלף. עכשיו אנחנו עוברים לשלב הבא, אנחנו מחממים מחבת עם שמן זית, כמובן זה הטעם האיטלקי הכי הכי מפורסם. אז ברגע שהשמן חם אנחנו מוסיפים את השום. עניין של כמה שניות, אתם לא רוצים שהשום יישרף כמובן, אבל אתם גם לא רוצים שהוא יישאר לבן. תחכו איזה חצי דקה בערך. עד שהשום מתחיל להשכים. אנחנו מתחילים עם תפוחי אדמה, אנחנו זורקים אותה לתוך השמן החם. אני משתמשת במחבת עם ציפוי של אבקת יהלומים. זה מונע הדבקה לגמרי, וזה מאוד מאוד עוזר להקפצת הירקות. עברה איזה חצי דקה, דקה, אנחנו יכולים להוסיף את שווית הלימה. אגב, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל למה קוראים לשווית הזאת לימה? כי זה באמת שווית שמגיעה מפרו. בעצם בשלב הזה של המתכון אנחנו רוצים שגם תפוחי האדמה וגם השווית יספגו את הטעם החזק והמדהים של שמן הזית ושום. זה השילוב האולטימטיבי באמת שבא ישר מאיטליה, שום ופטרוזיליה. ותיתנו לירקות ככה להתבשל איזה 2 דקות. בזמן הזה אני מתחילה לשמן את התבנית שאנחנו נשתמש בה לתנור, ואפשר גם להתחיל להכין את הקראסט שאנחנו נשים מלמעלה. אז אנחנו נתחיל את הקראסט מפירורי הלחם ללא גלוטן. פה יש לנו בערך איזה עוד 2 שיני שום, קצוצים הכי הכי דק שאתם יכולים. תהיו סופר נדיבים עם הפטרוזיליה. ובסוף אנחנו מוסיפים פפרונצ'ינו גרוס, פלפל חריף איטלקי. אני לא יודעת כמה אתם אוהבים שהמנה תהיה חריפה, אבל ככל שאתם מוסיפים, ככה זה גם יוסיף לטעם של המנה הסופית. אני באה מצפון איטליה, שם אוכלים פחות חריף. אני התרגלתי כבר למנות חריפות, אז אני אוהבת הרבה פלפל חריף, אבל איך שאתם מרגישים. יופי, יש לנו את הקראסט, יש לנו את הירקות, יש לנו את התבנית. בואו נמשיך. אנחנו קודם כל נעביר את הירקות לתבנית, ואנחנו נוסיף גבינות טבעוניות חתוכות ומגורדות. מדובר בגבינות שהן מיוצרות בישראל, עשירות בסידן, עם טעם שהוא באמת באמת באמת
דומה, אם לא זהה, לטעם של הגבינות הלא טבעוניות, וזה בדיוק הטריק. בעצם לשלב בין כל מיני רכיבים שמזכירים גם רכיבים לא טבעונים, ולתת למנה את הטעם המקורי. אני חותכת את הגבינה לקוביות קטנות, ואני תכף אוסיף את הקוביות לתבנית, נערבב. אחרי הגבינה המלוכה שהכנסנו, אנחנו יכולים להשתמש גם בפרמיג'אנו, כמובן טבעוני ומצוין בשביל מנות אפויות בתנור, זה ממש מוסיף את הטעם האיטלקי הזה. אז בקופסאות שימורים יש כבר מלח, הירקות האלה כבר מלוכים במידה הנכונה, אבל אם בכל זאת אתם אוהבים את המנה טיפה יותר מלוכה, אתם יכולים להוסיף עכשיו טיפת מלח, לערבב את הכל. אנחנו נוסיף גם קצת בשמל. שוב פעם, אלה מרכיבים שבאמת חובה שיהיו בכל מטבח טבעוני ולא טבעוני, כי כל כך קל לייצר מנה מושלמת, מרשימה, טובה, ובמקרה הזה גם מאוד מאוד מאוזנת, כי יש לנו פה את שווית הלימה שהיא מלאת חלבון, עם המרכיבים האלה ברגע שיש לנו אותם כל הזמן במטבח. אז אני מוזגת את הבשמל ככה בנדיבות מעל המנה, וזה הזמן להוסיף את הקראסט שהכנו, עם הפטרוזיליה, צ'ילי, השום ופירורי הלחם ללא גלוטן. דבר אחרון, תמיד עוד טיפת שמן זית, זילוף קל של שמן זית מעל פירורי הלחם. ואנחנו מכניסים את המנה לתנור, אנחנו נשאיר אותה איזה 20-25 דקות בטמפרטורה של 200 מעלות. מנה מוכנה יפהפייה עם קראסט משגע. אנחנו מוכנים להגיש אותה ככה, איך שהיא חמה, ישר מהתנור, ישר מהתבנית. זאת באמת ארוחת ערב כלילה וגם קלה להכנה, מהירה, מאוזנת ומזינה, וטעימה ברמות שאתם לא יכולים לדמיין. גם לכם יש מתכון טבעוני מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. הקטניות החדשות של יכין מוכנות לאכילה, מלאות בחלבון וסיבים תזונתיים וללא חומר משמר. משקה, בישול, קפה, ויטאריז. הגיע משלוח מקרמלה. עכשיו צריך להכין משהו טעים. קרמלה, יותר מסתם משלוח. סדרת הגבינות והמאפים הטבעוניים של משהו משהו. טבעוני שזה טעים. עוגה, פיצה, חלה לשבת. לתוצאות מופלאות בכל אופייה. קמח תחנות ישראליות. תודה רבה. איזה יופי. הגיעו הירקות הטריים. אנחנו ניקח חציל בערך בגודל כזה. אם יש לכם יותר קטנים, אז שניים. בין 15 ל-20 עגבניות שרי שאנחנו נחתוך. קצת שום. שמן זית, כמה גבינות טבעוניות ובצק שאיתו אנחנו הולכים בעצם להכין מאפה שהוא ממש ממש יפה, אבל בעיקר סופר טעים, וברגע שהוא יוצא מהתנור הוא ידים את כולם. דבר ראשון, חותכים את החציל לקוביות בערך בגודל של סנטים. עכשיו אני חותכת את העגבניות. אם יש לכם עגבניות יפות וגדולות כאלה, אז אפשר לחתוך אותן ל4. ויש לנו גם תרד טרי, אם יש לכם עלים גדולים ויפים כאלה, אז תחתכו אותם קצת, כמובן, אחרי שאתם שוטפים אותם. אם יש לכם עלים יותר קטנים, אז אין צורך לחתוך אותם. מחממים שמן זית במחבת, תהיו מאוד מאוד נדיבים עם השמן זית, כי זה באמת חלק מהטעם. וברגע שהשמן חם, כמו בהרבה מתכונים שלי, כי אני מאוד מאוד אוהבת את הטעם הזה, אנחנו מקפיצים קצת שום קצוץ. לא להגזים עם השום, בכל זאת אנחנו כן רוצים להרגיש את הטעמים האחרים. יש לנו כאן בערך 6-7 שיני שום קטנות. זה בכל זאת מאפה גדול, אז כן חשוב שיהיה שום, אבל לא להגזים. ברגע שהשום מתחיל להשחים, אנחנו יכולים להתחיל להוסיף את החצילים. אנחנו מתחילים מהחצילים כי הם לוקחים יותר זמן, כן? אנחנו רוצים לתת את הטיפול הנכון לכל ירק וירק, ואנחנו נשאיר אותם ככה בשמן זית ושום לפחות 2-3 דקות. החצילים מתחילים להיות מטוגנים, אנחנו רואים שהם מתחילים לעשות איזשהו קראסט קטן, אז זה הזמן להוסיף את העגבניות.
העגבניות פשוט לוקחות פחות זמן וגם יוצא מהם הרבה הרבה מים, ואנחנו לא רוצים שזה יהיה יותר מדי מימי, כי בכל זאת אנחנו הולכים לאפות את כל הירקות האלה גם. אחרי שתי דקות בערך אתם יכולים לקחת כף ולייצר פה איזה חור ככה באמצע כדי להכניס את התרד. ובשלב הזה, כשאנחנו בעצם ככה מערבבים את כל הירקות בתוך השמן זית והשום, אנחנו מוסיפים מלח ופלפל. זאת סדרה של תבלינים שמגיעים ישר כמובן מאיטליה, תבלינים אורגניים. ומערבבים עוד 30 שניות, מקסימום דקה. שוב פעם, אנחנו לא רוצים שהירקות יוציאו יותר מדי מים. אנחנו כן רוצים שהם יספגו בעצם את הטעם של השמן זית ושל השום, שהמלח גם יספג כמו שצריך יחד עם הפלפל. בזמן שהירקות מתבשלים, אני כבר מדליקה את התנור, אני שמרתי כבר את התוכנית אפייה המתאימה ב-220 מעלות, והירקות בהחלט בהחלט מוכנים. אתם רואים גם פה במחבץ אין יותר מדי נוזלים, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. עכשיו לוקחים תבנית שמתאימה לתנור, ואנחנו מרפדים אותה בנייר אפייה. ובשלב הזה בעצם אנחנו מכינים את הבסיס של המאפה שלנו, אז אנחנו הולכים להשתמש בבצק פילס, שהוא בצק מוכן, הוא איכותי ובעיקר קל לשימוש. אז אנחנו פותחים את הבצק ואיתו אנחנו הולכים ליצור את הבסיס של המאפה שלנו. חותכים עוד חתיכה קטנה בשביל השוליים, מרפדים מסביב ממש את כל התבנית. אז יש לנו פה את הבסיס שהוא מוכן. אנחנו מזלפים בנדיבות, כרגיל, שמן זית, ופשוט מעבירים את הירקות שבישלנו מקודם לתוך הבסיס. ובשלב הזה אנחנו הולכים להוסיף מספר גבינות טבעוניות. אז יש לנו קודם כל מגורדת, כמו מוצרלה, בגרסה טבעונית. זה הולך להיות מתוח ונמס בתנור, וזה עושה את הכל ממש ממש ימי. מוסיפים גם את הגבינה המלוכה הטבעונית לתוך התבנית ולירקות שלנו. אפשר לתת ערבוב קל. ובשלב הזה אנחנו רק צריכים לסגור את הבצק ונכניס את המאפה לתוך התנור. אז אתם לוקחים את השוליים ואנחנו סוגרים ככה את המאפה עם השוליים של הבצק. כדי לוודא שיהיה צבע ממש ממש יפה לבצק כשהוא יוצא מהתנור, אנחנו מוסיפים טיפה טיפה טיפת שמן זית פה בשוליים. אתם יכולים להבריש עם מברשת, עם הידיים, אני אוהבת לעבוד עם הידיים ופחות עם כלים. והמאפה בעצם עכשיו מוכן, אנחנו מכניסים אותו לתנור, לפחות חצי שעה, 35 דקות, בטמפרטורה של 220 מעלות. זהו, המאפה שלנו מוכן, אנחנו יכולים להוציא אותו מהתנור. בעצם ברגע שהצבע של הבצק הוא כך חום יפהפה, אז המאפה שלנו מוכן להגשה ולאכילה. הבצק הוא פריך בדיוק כמו שצריך, כדאי לחכות איזה דקה, שתיים, אפילו חמש לפני שאנחנו פורסים את המאפה שלנו. ואני רוצה להראות לכם איזה מהמם זה נראה מבפנים. עם כל הגבינה הטבעונית שנוזלת לה. אפשר לקשט עם כמה עלים של בזיליקום טרי, זה תמיד מוסיף. אז שיהיה לכם וגם לי, בון אפטיטו. גם לכם יש מתכון טבעוני מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. רעיון שהתבשל בתנור של קופרבוש. ידית בהתאמת צבע אישית. קופרבוש. מי קוקוס גרין קוקו. מזל שאת כל מה שאני צריכה, הטבע כבר ברא. ברא צמחים. סדרת היהלום הלבן של פנסופל. איכות שרק יהלום יכול להציע. פנסופל, אין כמו הטעם האמיתי של אינון. מגוון המאפים שעושים טעים טעים. ולסיום אנחנו הולכים להכין איזשהו קינוח שהוא קל להכנת אבל בין המרשימים שיש, תחת תתו.
אז לא הרבה אנשים יודעים שבין איטליה וישראל, גרתי 6 שנים בצרפת, זה היה אחד הקינוחים האהובים עליי. צריך מעט מאוד דברים בבית כדי להכין משהו שהוא סופר סופר מרשים וטעים ברמות כמובן. אז אנחנו נעבוד עם תפוחי עץ, סוכר, חמאה טבעונית, בצק קלים שתכף נוציא מהמקרר, ואנחנו גם נכין איזושהי קצפת סופר סופר ימית שתלך עם הטארט. אז אנחנו מתחילים קודם כל עם התפוחים. אנחנו רוצים לקלף איזה 4-5 תפוחי עץ, זה בערך 0.5 קילו. קולפים את התפוח, חותכים אותו לחצי. אתם צריכים בעצם להוציא את החלק המרכזי, אבל בלי להרוס את הצורה של התפוח. חותכים את התפוח לרבע ועוד פעם, אז יש לנו בעצם לכל תפוח 8 חתיכות כאלה יפות, ועדיף לשים את התפוחים בקערה עם מים וקצת מיץ לימון, והתפוח יישאר יפה. דבר הבא זה הקרמל. אז הטארטאטן בעצם, כל הרעיון שלו זה שאנחנו מכינים אותו הפוך, אנחנו נאפה אותו גם הפוך, ואנחנו נהפוך אותו לצלחת הגשה בסוף המתכון. אז בעצם פה בתחתית, זה מה שאנחנו נראה בחלק העליוני של הטארט, וזה הקרמל. ובשביל הקרמל שלנו, אנחנו נתחיל מלחמם מחבת ולהמיס את הסוכר. אם יש לכם מחבת שיכולה להיכנס ישר לתנור, אז אתם יכולים להשתמש בה. אני המצאתי איזשהו פטנט קטן לאנשים שאין להם מחבת שנכנסת לתנור והוא סופר סופר שימושי. רינג שאתם פשוט מניחים מעל המחבת, אז מרפדים ככה יפה את התבנית ומוזגים את הסוכר, 150 גרם סוכר, ועם החום הסוכר נמס ומתחיל להתקרמל. ברגע שאתם שמים את הסוכר בתוך המחבת, זה לוקח איזה 3-4 דקות עד שהוא מתחיל להתקרמל. כמובן תיזהרו לא לשרוף את הסוכר, אז תמשיכו להרבב תוך כדי שהוא מתקרמל. ברגע שהקרמל מוכן, אנחנו יכולים להוסיף 100 גרם של חמאה טבעונית. אני יוצאת אותה מהמקרר לפני 0.5 שעה בערך, כדי שהיא תהיה ממש ממש רכה. מערבבים היטב את החמאה יחד עם הקרמל. שימו לב שהקרמל בשלב הזה לא אמור להתקשות ברגע שאתם מכניסים את החמאה, אבל אם בכל זאת זה קורה, אז פשוט תמתינו עוד כמה דקות בסבלנות, וזה שוב פעם יהפוך לקרמל נוזלי לגמרי. וזהו, הקרמל והבסיס של התחתתן שלנו מוכן, ועכשיו אנחנו מניחים את התפוחי עץ שלנו בצורת מניפה יפה ומסודרת בתוך הקרמל, תיזהרו עם האצבעות. ובעצם אנחנו הולכים לבשל את התפוחים בתוך הקרמל איזה 10 דקות על האש, ואחר כך אנחנו נעביר את זה לתנור יחד עם הבצק. אנחנו רוצים בעצם לשים כמה שיותר תפוחים, בלי כמובן להרוס את האסתטיקה של העוגה, אבל שימו באמת כמה שיותר חתיכות, כדי שבסוף יהיה לנו טארט שהוא מלא בטעם, במתיקות של התפוחים ושל הקרמל. מהמם. יש לנו את הבסיס של הטארט, אנחנו הולכים לתת לתפוחים להתבשל בתוך הקרמל 10 דקות ככה לאש בינונית טיפה גבוהה. ואם אתם אוהבים קינמון, אז זה השלב שניתן לפזר קצת קינמון מעל התפוחים. בזמן שהתפוחים מתבשלים בתוך הקרמל, אנחנו יכולים כבר לחתוך את בצק העלים. זה באמת הפתרון הכי נוח, וגם בצק העלים טבעוני כמובן. כבר מרודד, אנחנו רק צריכים לפתוח אותו ולחתוך אותו בצורה הנכונה. התפוחים שלנו מוכנים, אתם רואים, הם לא מבושלים לגמרי, הם פשוט התחילו להתבשל בתוך הקרמל. הצורת מניפה נשארת ככה יפהפייה, ובשלב הזה אנחנו יכולים להוסיף את בצק העלים מעל ולסגור את הטארט. זהו, התנור חם כבר 180 מעלות, הטארט יישאר שם איזה 20 דקות לפחות עד שהבצק הוא חום ויפה. ורואים שאתה מוכן.
בזמן שהטארט נמצא באפייה, אנחנו נכין את הקצפת שאנחנו הולכים להגיש יחד עם הטארט. הקצפת הזאת על בסיס קרם קוקוס, זה אומר שאנחנו יכולים להפוך אותה גם לקצפת וגם לגלידה. אם יש לכם יותר זמן, אתם מוזמנים אחר כך להכניס אותה למקפיא, וזה יהפוך לגלידה מושלמת. אז מה צריך? דבר ראשון, את הקרם קוקוס, קודם כל תוודאו שהשומן הוא לפחות 17%, עדיף שזה יהיה 20-21. מה שצריך זה להכניס את הקרם קוקוס למקרר, לפחות לילה לפני, כי ככה החלק השומני צף למעלה. אז אתם רואים בעצם החלק השומני ככה צף למעלה והוא מתאים לגמרי להקצפה. אנחנו מעבירים את זה למיקסר, מפעילים את המיקסר על מהירות הכי גבוהה. תוך כדי שאתם מקציפים את קרם הקוקוס, אתם רוצים להמתיק את הקצפת שלנו, אז אני אוהבת להשתמש בסירופ אגב הטבעי, אפשר להשתמש גם בסוכר, אבל מה שנוח פה זה שזה ממתיק טבעי, וזה גם עוזר בעצם לשמור על הערך הגליקמי נמוך. מוסיפים בערך 2 כפות של סירופ אגבה. הקצפת מוכנה. את הקצפת הזאת, אגב, אפשר להכניס גם למקפיא, והיא הופכת לגלידה ממש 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 טעימה. הטאצ' האחרון לקצפת זה חמת אגוזי נמר, קשו וקקאו. אנחנו הולכים בעצם להפוך את הקצפת הזאת לשילוב של קוקוס, קקאו ואגוזים. כף בערך זה מספיק, אפשר ככה לערבב בעדינות. אני לא רוצה שהקצפת תהפוך לחומה, אני רק רוצה שיהיו ככה פסים של קקאו ואגוזים בתוכה. ואפשר להכניס את הקצפת למקרר עד שאנחנו נגיש אותה יחד עם הטארט. עברו בערך 20-25 דקות, הטארט מוכן, אנחנו הולכים להוציא אותו מהתנור. ועכשיו אנחנו הולכים בעצם להפוך את הטארט על הצלחת. וזה קצת כבד, אז אם מישהו יכול לבוא לעזור לי, אני אשמח. והטארט שלנו הוא מוכן, הוא מושלם, הוא חם, הוא מתוק, הוא משגע. אנחנו הולכים לסיים את המנה עם הקצפת שלנו שהוצאתי מהמקרר. מעבירים פרוסה יפה על הצלחת, כף של קצפת עם קרם קקאו, את הטארט בצורה נפלאה. ויש לנו קינוח שהוא פשוט מושלם, הוא טעים בטירוף, הוא קל להכנה, והכי הכי טוב הוא טבעוני כמובן. טוב, שוקי, רוצה לטעום? יש לי ברירה? יש לך. בבקשה. את יודעת שקינוחים זה לא נחשב. זה לא נחשב בתוך הארוחה שכבר אכלת כל המנות הקודמות? תספרי. זאת הכוונה? לא, אל תספרי. איך? אני אקח לבדוק. כן. לך, לך. לך תבדוק בצד השני, לך. בוא נפיתי איתו.